מה עושים עם חלקי הקוס השבורים שהחתן שובר תחת החופה? שאלה יפה. אני אגיד לך את האמת, דוד, מה עושים? שומרים אותם שאף אחד לא ינזק. זה מה שצריך לעשות. יש כאלה ששומרים את זה, אבל לא צריכים לשמור את זה. אפשר, אני מכיר גם את המנהג ויודע גם את הטעם, מדוע בכל זאת יש כאלה ששומרים, אבל אני אומר לך שוב, אין צורך לשמור את זה, מה שצריך זה לשמור שזה לא יזיק אף אחד. חלקי זכוכית שיש על הרצפה וכולם קופצים על חתן וכלה להגיד להם מזל טוב, מי שהוא עלול להינזק, ומה שמוזכר בהלכה בעיקר זה שימת הלב מהזכוכיות המנופצות שמונחות על הרצפה, מזה תשמרו, מעבר לזה לא צריכים לשמור. אם מחתן והכלה ירגישו שמחה שהחברים לקחו את השברים ושמו במסגרת וכתבו להם איזושהי ברכה מתחת למסגרת, זה נחמד, אבל אין חיוב. אוקיי.